הרצליה, אפשר לנסיע נובמבר, אישור הסעה למסלול 1-1. נובמבר, הרצליה, סעה לשימוש. נסיע 1-1 לשימוש, סעה נובמבר. נובמבר, רוח קלה, אחת אחת ראשי להמריץ. ראשי להמריץ, נובמבר, בצר 800. בפקים, דן תשע. שער נובמבר מתקרב בעצר 800. שער נובמבר עזור 85102. עזור 85102, שער נובמבר. בסיס 29,100. לא, נבנדון, נמיך אחד. נבנדון, נמיך אחד. שיר נבנדון, רוח קלה, 29,200. 29,200, שיר נבנדון.
נובמבר סיימתי, חג שמח, תודה רבה. חג שמח.